אומרים חז"ל שאחד הניסיונות הכי גדולים שלנו בעולם הזה זה בעניין של ממון. מכיוון שכל אדם צריך בשביל החיים, בשביל הקיום, צריך ממון. בפרט אם אדם יש לו משפחה והוא אחראי על אנשים, כל שכן שאדם צריך. לכן יש ניסיון מאוד גדול בעניין של ממון. אבל אם זוכים להתגבר כנגד התאוות ממון, ובעיקר זה על ידי שעוסקים בכל אדם, במה שעוסק, אם זה במלאכה, אם זה במסחר, מסע ומתן, העיקר זה להשתדל מאוד מאוד להקפיד שזה יהיה ביושר. לא לקחת כסף שלא מגיע לנו. וזה עצה ראשונה בתיקון התאוות ממון. הדבר השני זה שאדם, ברגע שאדם מקבל כסף, מרוויח כסף, משתדל מאוד לעסוק בעניין של צדקה. השתי הנקודות האלה, להיות ישר בענייני ממונות ולתת צדקה מהממון שלנו, על ידי זה הפרנסה של האדם מתברכת. ואדרבה, הניסיון, אם היינו מתבוננים, היינו רואים שכל דבר של שקר, של מרמה, בסופו של דבר מפיל את האדם. גם אם האדם עושה איזשהו דבר לא ישר ומרוויח מזה הרבה כסף, הקדוש ברוך הוא גובה את זה בדרכים אחרות. כאשר יש לאדם ממון לא, שבא אליו לא ביושר חלילה, אומרים חז"ל שהממון נקרא דמים. מה זה דמים? דמים זה דינים. ממון שמגיע לאדם שלא ביושר גורם לדינים בבית. זה גורם להרבה צרות, גורם להרבה בעיות. ומידה טובה מרובה. ממון שבא ביושר מוסיף ברכה. מוסיף ברכה בחיים של האדם, מוסיף ברכה בפרנסה שלו. לכן, שתי העצות שכתוב בספרים הקדושים, איך לנהל את ענייני הממון, זה תמיד, תמיד להשתדל, למסור את הנפש, איך אנחנו זוכים שהממון שאנחנו מגיע אלינו, שיהיה ביושר, שלא יהיה בזה שום צד של מרמה, שום צד של חוסר יושר. וזה ניסיון גדול, ניסיון מאוד גדול לכל אחד מאיתנו. והדבר השני, ברגע שמגיע ממון, להשתדל מאוד לעסוק בעניין של הצדקה. על ידי זה, אומר רבי נחמן, מתברך הממון של האדם, פרנסתו באה בנקל, והברכה שרויה בביתו.